אז אני מידד אליהו, אני יוצר של חדר, מעבדה לרישום במפעל. המפעל זה מרכז אמנות שפועל כאן במרכז ירושלים, ברובו על ידי אומנים ויוצרים. ויש לנו כאן תוכנית רזידנסי, שבעצם התערוכה שאתם רואים על עבודות תלויות מקום לבניין ההיסטורי הספציפי הזה של המפעל. אז התהליך שאתם רואים לפניכם הוא תהליך באמת של חיפוש, של גיבוש של העבודות, של בדיקה של החלל. קוראים דניאל קיזנקאפ, אני בעיקר מתעסק בפיסול וצילום מתוך מחשבה על גוף ומתוך פעולות גופניות. בעצם הגעתי לפה למפעל ובעצם התחלתי לחקור את המפעל מתוך רצון להתייחס למפעל ולעשות עבודת צייד ספציפיק. הגעתי לארכיון מאמרים של המפעל ופתחתי את התיק ההיסטורי של המפעל, ובעצם איך שחקרו מה בנייה מוקדמת ומה בנייה מאוחרת זה על ידי הרעפים. רעפים שהם יותר מתוארכים יותר מאוחר הם תוספת בנייה, ורעפים שהם יותר מוקדמים הם בעצם בנייה מקורית. והעובדה הזאת התחילה לעניין אותי, התעודת זהות הזאת של החדר, מתי החדר נולד ואיזה חתימה יש בה, והתחלתי בעצם לחפש את הרעפים ההיסטוריים האלה של המפעל. העבודה הזאת מורכבת מגג עם רעפים, גג של רעפים שצבעתי לבן, כשבעצם השמן מנועי מחתים את עצמו על הרעפים ולאט לאט יוצר מין כתם חום שחור כזה שהולך ומתגבש תוך כדי התערוכה.